חברים, מה נשמע? היום אני אצלם לכם, הנה, מצאנו את דונרומה. היום אנחנו הולכים להחתים את דונרומה בקריירת פיפא. ובואו נראה, המשא ומתן התחיל. הצעה ראשונית, גם חבר שלי פה, תקשיב, הצעה ראשונית, 120 מיליון, סבבה? הצעה ראשונית, 120 מיליון. בוא נראה אם הם יסכימו. 120 מיליון על דונרומה. הם מאשרים. אוקיי, בסדר. עכשיו אנחנו נכנסים למשא ומתן עם דונרומה, כאילו שהוא יחתום אצלנו כמה כסף הוא יקבל כל שבוע וזה, הבנתם? בוא נראה מה הוא אומר. 5 שנים. יופי, הוא מסכים. עם סעיף יציאה. ואנחנו עכשיו נביא לו 300 ועוד מיליון. 300 ועוד מיליון. בואו נראה אם הוא יסכים. והוא מסכים, אוקיי. ועכשיו אנחנו הולכים לדונרומה עבר לקבוצה שלנו. אני הקמתי קבוצה ויש לנו שוער, אלוף עולם. זה מה שרציתי להגיד לכם, יאללה ביי.